שתי הרצאות, וגם הסדר של שתי הרצאות הללו השתנה. פרופסור בנימין בר תקווה מאוניברסיטת תל אביב, הוא ירצה ראשון, ואחריו פרופסור יוסי שטרית. סליחה? בר אילן, מה אמרתי? תל אביב, אוקיי. אוניברסיטת בר אילן. פרופסור בר תקווה עוסק בשירת ימי הביניים, ושם אנחנו מכירים שנים רבות. תחומי המחקר שלו בהקשר שלנו זה הפיוט במרוקו. כתב הרבה מחקרים וגם ספר על הפיוט של רבי יעקב בן צור. עוסק גם בפיוט של העברי בפרובנס, פרסם פיוטיו של הסנירי ועוד עניינים אחרים בתחומים הללו. היום אני אשמע את הרצאתו בנושא שאני לא מבין אותו, חזיון השפע, אבל נבין אותו מדבריו. אני מניח שיקולים בהדרה מדעית של עת לכל חפץ ביעקב ובן צור. רק אני אומר, כן, עת לכל חפץ זה אחד משני ספרים של רבי יעקב בן צור שנתפרסמו עוד בסוף המאה ה-19 באלכסנדריה, בנעמון, כפי שקראו לה יהודים. אם כן, זה נושא ההרצאה של פרופסור בר תקווה. בנימין, בבקשה. תודה רבה. אני מקווה שומעים אותי, בסדר? אני באמת רוצה קודם כל לפתוח בשבחה של אכסניה. באמת אני חושב ששנים אנחנו כבר כאן נפגשים. פרופסור שטרית מספק לנו כאן תמיד בצורה מאוד, הייתי אומר, נדיבה כאן, תמיד לעשות כנסים והכל, ובאמת תודה. ורבי יוסי טובי, יש לו קשר ממש לאבן צור, כי הרי הוא בספר של זפרה, אני אוסיף בסוף את הפיוטים של אבן צור, כך שזה בסדר, הוא מכיר את הנושא לפני ונפנים. אני אתחיל כדי שנוכל גם כן לבדוק את הדברים. יש כאן גם תמסיר, זה שונה, זה פשוט זאת הרצאה בספרות, והרצאה הייתי אומר טקסטולוגית, כלומר על טקסטים, כלומר נתמקד בטקסטים מסוימים, ואני רוצה אולי להסביר כאן משהו, ואני תכף אסביר גם את חזיון השפע וגם את העניין של השיקולים של ההדרה המדעית. רבי יעקב בן צור, או יעבץ בראשי תיבות, הוא, אנחנו יודעים, נולד ביום, אפילו אנחנו יום שבת, בכף זין באייר תף למד ג', נפטר בליל שבת ב' בטבת תף קוף י' ג'. התאריכים המדויקים 13/5/1673 עד ל-9/12/1752. כלומר, יש לנו כאן תאריכים מדויקים. אנחנו יודעים בדיוק מתי האיש נולד, מתי האיש נפטר. וזה דברים שהייתי אומר שהם ממש נדירים. אני לא מכיר עוד איזשהו פייטן במרוקו, נאמר, מהמאה, אנחנו רואים כאן שזה המאה י"ז, כן, 1673 הוא נולד, שנדע עליו בדיוק פרטים כאלה שיהיו ממש ברורים. הוא פשוט היה אדם דייקן, עמל על הדיוק, היה אדם שהיה מאוד רחב אופקים, ותכף נדבר על זה. על כל פנים, היה מגדולי גם הרבנים והחשובים, כי הוא זה שאנחנו יודעים גם קבע את המסד של קובץ תקנות יהודי מרוקו. היה מאוד מעורב בחיי הקהילה היהודית, התבלט בכושר מנהיגותו. היה דיין שלא נשא פנים לאיש, ומאידך גיסה איש חסד שמסייע לאוכלוסיות חלשות, ואנחנו יודעים שעמד בתוקף על חלוקת מס צודקת לפי הרכוש. צריך לומר כאן שהרב פרופסור אמר כאן עסק הרבה מאוד בצד ההיסטורי שלו וגם בעזבונו ההלכתי, וכתב, אני אחזור לעניינים האלה. כלומר, הוא ידוע מאוד, היה באמת אדם מאוד חשוב בקהילה ובכלל בחברה, והייתי אומר הוא מצטיין בשפע פיוטיו. יש מה שמיוחד לאיש הזה, זה שבכל דבר שהוא עסק בו היה שפע. כלומר, זה לגבי חזיון השפע.
שהוא עוסק בנושאים של, אנחנו רואים את השוטים, כמה יש, יש אלה שעוד לא נאספו, כמה אנחנו יודעים על המכתבים שלו, אנחנו יודעים השפע איגרות, אנחנו יודעים שיש לו גם כן שפע של שטרות שהוא השאיר. כל דבר שהוא עסק בו, היה בו איזה משהו שופע מאוד, והייתי אומר, לא רק שופע, אלא גם כן יש כאן לא רק כמות, אלא גם איכות, וזה הדגיש מאוד הרב אמר, כשהוא דן בצדדים השונים, שעסק בו דווקא, לאו דווקא בפיוט, אלא בכל שאר התחומים, קבלה, מה שיש לו בעזבון ספרייתו, הכל באיזשהו משהו שהוא שופע מאוד. על כל פנים, באותה צורה הוא גם ביקש לאתר את כל החגים. פשוט כתב המון פיוטים שאנחנו יודעים עליהם, ואני עוד אחזור עוד קצת גם למספרים. והוא נתן, כתב כמעט לכל חג בכל שנה, ובכל מהלך השנה, אולי להוציא את ימים נוראים שלהם הוא לא כתב בתקופה מאוחרת כזאת, כי כבר נתקדשו הפיוטים הקדמונים, אבל הוא מאוד מבקש כאן להרחיב, עסק במעגל החיים, כתב ללידה, לפדיון הבן, לבר מצווה, לחתונה, להבדיל להספדים, קובץ גדול מאוד להספדים, והוא באמת איתר כל אירוע, חנוכת בית כנסת, כל אירוע שיש בקהילה הוא ניסה לאתר אותו. אני חושב שאחד הדברים החשובים שצריכים להגיד כאן באמת הוא שהאיש הזה היה לו, הוא מגלה בקיאות רבה בתחומים שונים גם כן, בקיאותו בקבלה למשל, או בקיאותו בשפות. האיש, בקיצור, יש כאן, השפע הוא באמת בכל מיני תחומים. אולי צריך אולי להגיד כאן רק דבר אחד, שהשפע הזה שיש נותר בידינו, אני אחזור לזה, נותר כתוצאה מאיזשהו העיזבון שלו נשמר, אף על פי שזה לקח זמן עד שהתפיסו, ואני אחזור לנושא הזה. יש בידינו הרבה מאוד פיוטים שלו, אני בזמנו הוצאתי רק איזשהו קובץ של 50 פיוטים ראשונים, עכשיו אני מקווה כבר נגמרה המהדורה של 400 הפיוטים שיש בידינו, וזה מפעל מאוד מאוד רחב, ואחזור לעניין הזה לגבי עניין ההדרה. גם העניין של השפע הזה בולט גם בעניין הספרותי. למשל, יש לו משקלים, הוא נאחז במשקל של הפואטיקה הספרדית, היתדות והתנועות. אבל אני מוכרח להגיד שאני לא מכיר מישהו אחריו, שאחרי התאריכים האלה, שכתב פיוטים ביתדות ותנועות, או שמהגדולים לפחות, לא רבי דוד חסין ולא רבי דוד קיים, לא הותירו לנו פיוטים ביתדות ותנועות. הוא בכל זאת צאצא, הוא דור חמישי למגורשים, אבל עם כל זה הוא גם כן נאחז במשקלים החדשים שהיו בזמנו, המשקל העבר הטיפונטי, והוא כותב, שוב, מנסה בכל הכיוונים. הוא כותב שירים לפי המסורת הספרדית, שירים שווי חרוז, שירים של קסידה, כן, ושירים, שיר אזור ושיר מעין אזור, התבניות האלה, אבל גם יש לו שירים בתבניות אחרות, הבלטה והוויאנציקו והקוזנטה שהראיתי שהוא כותב בעקבותיהם. לא תמיד אולי מתוך איזו ידיעה ישירה, לפעמים הוא מחכה שירים שהוא ראה אותם דגמים דומים וחיכה אותם, אבל הוא הבין את הדבר והוא משתדל להרחיב מאוד את גם את האוצר התבניות שלו. אני רוצה בדבר ראשון אולי להתייחס כאן לחזיון השפע בתוך הפיוטים הללו שהוא עשה, תוך כדי כאן הדגמה גם של שנעמוד על זה בהדגמה בתמסיר שנתתי לכם. הוא למשל, מה הוא עושה, או אני אקרא איתכם את התמסיר, את המקור הראשון. כל רעמך, כן, בדף המקורות, תסתכלו, א', כל רעמך בגלגל תשמיע ותצמיע חציר, יסובחו שורשיו על גל ועשה כמו נטע קציר, ובשר נשילחו מגל בתבואות כי בשל קציר.
והשיג דייש את בציר ולעין עונים תרבה עוצמה. תראו, זה תיאור של בקשת גשמים, אבל התיאור הזה הוא כרגע תיאור מאוד, הייתי אומר, תיאור יפה, כלומר הוא תיאור שכבר מראה כאילו הנה כאן מה יקרה בעקבות הגשמים, כן, הוא מתאר יותר את הפריחה בעקבות הגשם. ומה שמעניין כאן זה רק שהעניין איך הוא מכניס או משלב פיוטים, פסוקים מן התנ"ך, כאשר אתה לא מגלה את זה תמיד, זה פשוט קולח בצורה כזאת שאתה לא רואה תמיד, ואולי נסתכל רגע קצת על הטכניקה שלו. המארג המקראי צפוף מאוד, התמונות גולשות אחר השנייה ומדלגות במהירות שלב אחר שלב מעונת הזריעה ועד לגשמים ועד הבשלת היבולים, כלומר עד קבלת הברכה, הייתי אומר הצום שכאילו מכריזים כאן על זה, קשור כאן לשאלת גשמים או בקשת גשמים שהגשם מתעכב, ואנחנו יודעים שבמרוקו יש בעיה כזאת קצת לפעמים, יש גשמים, הפיזור לא טוב, יש הרבה בעיות, לא ניכנס לזה, אבל ברור שיש כאן בקשה לגשמים. ו מה הוא מתאר? הוא מתחיל בכל רעמך בגלגל. כל הרעמים זה, אז הם מיוסד בעל תהילים, פסוק כל רעמך בגלגל, עירו בגד. שתהילים זה גלגל. בגלגל. כל רעמך בגלגל. יש מקום שנקרא גלגל. יש מקום, אבל כאן כל רעמך בגלגל, הגלגל הוא כמו הגלגלים של ימי הביניים, העניין של התפיסה, כן, של כשהעולם בנוי מגלגלים, לא ניכנס לזה, התפיסה הפילוסופית, איך הם, הקוסמוס של ימי הביניים, איך הוא היה בנוי. על כל פנים, כאן יש גם בגמרא, דרך אגב, כן, ששמואל, שזה כאילו, הייתי אומר, מתחכך בגלגל ואז יש רעם, לא ייכנס לזה, אני רק רוצה לומר הפסוק. אבל תראו, הפסוק אומר, כל רעמך בגלגל העירו בגרקים, אבל ההמשך, תבל רגזה ותירש הארץ. זה תיאור שהוא בהחלט לא תיאור שהוא טוב, זאת אומרת, זה תיאור שהוא קשור שם בקשר לקריאת ים סוף וכל מה שקרה, ואנחנו יודעים מה כתוב, והיה מרנה מצרים, זה הברקים, והיה ערת הלילה, כן, המאומה, רגזה ותירש הארץ, המאומה, כלומר, כל זה בעצם לא נקלט כאן בפיוט, אלא רק כל הרעם והקשר של המילה הבאה הוא ישר תצמיח. כלומר, הוא ישר עובר מתיאור שבמקור המקראי הוא תיאור קשה יותר, כי זה בא להראות את מה קרה בקריאת ים סוף, מה עלה בגורל העם של המצרים, מה היה, רגזה הארץ, שמוע ממיר גזון, על כל פעמים מלמד על הפן המלבב של הארץ שהיא מצמיחה. זה, יש לנו כאן פשוט משהו מאוד יפה. עכשיו תראו, התשמיע ותצמיח, זה מהדהד בסיכול גם בפסוק אחר בישעיהו, כתוב הראשונות הנה באו וחדשות אני מגיד, בטרם תצמחנה אשמיע, כלומר אשמיע אתכם, כלומר יש כאן תצמחנה ואשמיע. פרופסור מירסקי, זיכרונו לברכה, שטיפל בפיוטי יוסי בן יוסי, היה אומר שהמילה אחת בתנ"ך, במקרא, קוראת לחברתה. כלומר, תשמיע קרא לחברתה, תצמיח. תכף נראה את זה קצת בדוגמאות נוספות. אבל, כלומר, הסמיכות במקום האחר עלתה במיוחד במוחו של הפייטן, ובמקרה זה, זה לכן הם הצטרפו. הצירוף פשוט כאן יוצר איזה, אבל יש לנו באמת מצמיח חציר, כלומר תצמיח חציר זה בפסוק אחר שהוא בתהילים, כלומר הכל, כן, כל הזמן אתה רואה שמהדהדים פסוקים. נראה בשורה השנייה, יסובחו שורשיו על גל ועשה כמו נטע קציר, כלומר יסובחו שורשיו על גל, זה יש כתוב באיוב על גל, שורשיו יסובחו בית אבנים יחזה, כלומר, זה מופיע רק בסיכול, אבל התמונה באה כאן לתאר את שפע שלוחות השורשים של האילן, שבעצם הם נקרחים, נקרחים, כן, על האבנים שמסביבם, מגודש, יש כל כך הרבה, בגלל הגשם, צמחו כל כך הרבה, שכל האבנים מלאות באותם שורשים. הרלב"ג אומר, רוצה לומר שעל גל המים יסובחו שורשיו, עד שמרוב מזונותיו יסתעפו שורשיו באבני הסלע. והצלית השנייה, ועשה כמו נטע קציר, גם זה מיוסד באיוב, כתוב מריח מים יפריח ועשה קציר כמונטה. תראו, יש לנו כאן תמונות שיש בהם גם את
צמיחה וגם את המים, הגל והמים, ואחרי כן הצמיחה בשניהם. כלומר, מה שקורה הוא שלפי התיאוריה הזאת, אם יש שני ציורים, לא ציור אחד, שני ציורים שבאים בסמיכות בפסוק אחד, הם יחפשו את השני פסוקים האלו או משהו, שני ציורים סמוכים בפסוק אחר, ואז הפסוקים יצטרפו. פרופסור מירסקי רוצה לראות זה מגזרה שווה, אני לא אומר שזה יוסי בן יוסי, אבל יש כאן משהו אצלו שאני שמתי לב הרבה מאוד שהוא כבר מתחיל, או שמה שמירסקי ציין הוא מתחיל בפרק מסוים, אז הוא ממשיך, או הוא מתחיל באיוב, הוא יחזור הרבה פעמים לאיוב בתוך כל הפיוט שהוא מביא. כלומר, יש כאן איזשהו תיאורים מאוד יפים. עכשיו תראו, בשרו נשלחו מגל בתבואות כי בשל קציר, זה ממש יוצא מן הכלל במובן אחד שהמקור הוא מאוד גרוע. יש כאן בעצם מקור מקראי שמתאר בחיזיון אפוקליפטי בספר יואל, יאורו ויעלו הגויים אל אמיו כי השפט, כי שם ישב לשפוט את כל הגויים מסביב, שלחו מגל כי בשל קציר, בואו רדו כי מלאו גת, השיקו היקבים כי רבה רעתם, והוא מתאר הלאה. כלומר, זה בעצם המגל הוא כותל כאן, יש כאן תמונה של מגל שכותל, כך גם כן הפרשנים רד"ק ואחרים, וכאן יש מגל של שפע שהוא בעצם הולך לקצור את כל השפע בתקופת האביב, והשפע הזה הולך ומתרחב בסיום, והשיג לכם דייש את בציר מהברכות שלפני התוכחה בפרשת חוקותיי, והעניין לאין נותנים עוצמת הרבה, זה על פי המגמה שתמיד רוצה יעבץ, וזה ציינתי בהרבה מחקרים, הוא תמיד רוצה לסיים או במשהו בארץ ישראל, או משהו שהוא קרוב, משהו שהוא קרוב לגאולה של עם ישראל. אבל תראו, הוא לא רק מסתפק בצורה הזאת, הוא, כשיש לו איזה ארבעה פיוטים או חמישה שמוקדשים, יש לו, כל דבר הולך בכיוון אחר. אז למשל, יש פיוט אחר, וזה כאן המקור ב', שאתם רואים, אליך, כאן בדילוגים רק שורות, אליך השם נשאתי עיניי, שמע כל תחנוני, ונתת מטר, אזון כל שואגים ועיניהם זולגים דמה, ודואגים כי חדל מטר. עד כאן זה נשמע מאוד כמו שהיה לפני כן, תראה, זה הכל גם פסוקים כאן, אני כבר לא אזכיר את המקום, מקורות, אבל דברים פשוטים. ואחרי כן הוא מביא, קדחת אש זיקות ימתק בצדקות אלוקים בחוקות, בעשותו למטר, בזרוע תפארתו ידחכם עדתו, השם בתיתו קולות ומטר. כלומר, כאן כבר קורה דבר אחר. אם אתה מסתכל בפשוטם של דברים, שוב, הברק והכל, אבל אם אנחנו מסתכלים לעומק, וזה גם קורה אחר, אני צריך רק להכיר כאן את כל הפיוט, יש לנו בשפע של רמזים קבליים. יש כאן פשוט, הוא מכניס את כל, לא לשתי השורות, אלא בכלל, הוא מכניס את כל עשר הספירות הקבליות, הוא משלב אותם בתוך הפיוט. כלומר, הוא נותן כאן פיוט שהוא בעצם לבקשת גשם, אבל הוא מנסה להראות כאן דברים שהם הרבה יותר, השלכות הרבה יותר רחבות. למשל, אנחנו רואים כאן העניין של קדחת אש זיקות ימתק בצדקות, כלומר, בזכות מצוות הצדקה, אז הוא יהיה יותר, השפע יגיע לזה, לטבע. יש כאן המילה בטור הבא, בטור הזה, אלוקים בחוקות, כלומר, לפי חוקי הטבע, לעשותו בעשותו מטר, זה צריך ללכת לפי חוקי הטבע, יכול להיות שיהיה דברים שיהיו לא טובים כתוצאה מהגשמים האלה, או השיטפונות שאנחנו יודעים שקיו תמיד תדירות גם כן במרוקו, במקומות אחרים, לא משנה, אבל הוא אומר, זה ימתק בצדקות, אלוקים, אלוקים מידת הדין, בזרוע תפארתו ירחם עדתו, כלומר, הקדוש ברוך הוא ירחם, שוב, השם בתיתו קולות ומטר. אז שם השם הוא ודאי שזה אחת הספירות, אבל גם הרחמים, כלומר, אנחנו מבינים כאן שיש כאן ספירות שונות שאני לא רוצה כרגע לומר, ספירה של זרוע תפארת, זה זרוע תפארת, ותפארת היא גם הרחמים, ואני לא רוצה להיכנס כאן איזה ספירה היא למה, גבורה, תפארת, כל הדברים, זה כאן מעבר לזה. רק בגלל האקטואליה שאנחנו מתקרבים כאן לפורים, אני רוצה לומר כאן, אני הראיתי כאן, תראו למטה, הוא מביא כאן פיוט בארמית, אבל לצידות הבאתי את הדברים בעברית, ימי פוראי יעני יומי, מחייב אינישלי וסומי, אני קורא שתי השורות בעברית, ימי הפורים אלו, מחויב אדם להשתכר. יומין אילין יומי פוראי, ימים אלו ימי פורים, אני קורא ישר את התרגום, דיוהון אלא כך היה אשר בהם אלוקים חיים, עבד את יתימהיה, עשה אותות מופתים, וניסו אילן האחמי, וניסב לנו הראה.
תראו, כאן בפיוט הזה שוב מתגלה משהו שהוא מקורי מאוד אצלו, וזה שייך, הוא בעצם בונה על פיוט לא ידוע של, ידוע, כן, של יצחק אבן גיאת, פיוט דומה, שוב אני לא יכול להיכנס כאן, שהוא בנוי גם על יסודות קבליים. אבל הפיוט המקורי, מי שיסתכל, אבן גיאת כשכתב אותו, ואם אתה שואל למה הוא כתוב ארמית, זה לא בגלל שיש כאן רצון להראות ארמית שהיא מקשרת באסוציאציה לקבלה, אלא הוא היה הרי רב. אבן גיאת, אנחנו יודעים שהיה רב, והיות והוא היה רב, אז היה לו, בלוסנה, מכירים את כל הסיפורים ומה שהיה שם, איך שלא יהיה, חשוב לנו לומר, הארמית אצלו הייתה שפה שבה הוא רצה לדבר אל התלמידים, נגיד, שהבינו את לשון הלשון. כאן הוא אומר, לא, הוא כותב בכתובת למעלה. מה, למה כתבתי ככה? הוא כותב כך. זה לסעודת פורים, ברכת המזון, וסידרתיו בלשון תרגום על דרך משל אדיוט שאומרים לשיקור שבלשון תרגום הוא מדבר. כלומר, אתה מדבר דברים לא ברורים, מין ג'יבריש כזה שהוא בעצם כאילו תרגום, כן? זה לשון תרגום. ואז הוא מביא שיש תתוו בתים, למה? ואז הוא מביא לפי האריזל, מה הוא עשה, וכל הסימנים שאני שוב אומר, הניסיון הזה שלו לפרוץ את הגבולות, וזה, לזה קראתי את העניין השפע. עכשיו, רוצה עוד להתייחס לעניין של ההדרה. ההדרה היא פועל יוצא של רוב, שיש כל כך הרבה דברים, ושל כל מה שקרה, ואני רוצה להגיע לנקודה מאוד, הרי אי אפשר בהרצאה להקיף את הכל, אלא נקודה מאוד חשובה כאן, מול איזה בעיות עומדים המאדירים. אני אחזור עוד פעם. אבן צור כתב פיוטים בימיו. כתב, לאורך כל זמנו. סמוך לפני מותו, הוא החליט לאגד אותם בצרור מסוים, והצרור הזה היה מונח בבית צאצאיו לא פחות ולא יותר 140 שנה, כ-140 שנה, ואף אחד לא נגע בזה. פשוט לא נגעו, עד שקרה איזשהו נס, ששוב, הזכרתי כאן שיטפון גשמים, שבשיטפון מסוים הגיע השדר, רפאל אהרון בן שמעון, סיפור ידוע, הבאתי אותו כמה פעמים, אני רק אחזור את זה, כי יש כאן קהל אחריו שאולי לא מכיר. הגיע שדר שרצה ללכת לסוף כספים, והיה צריך להגיע ממקנש לספרות ומה לעשות, וחשבו שכאן מה ילך, ומה שקרה זה שהרב הצאצא הזה, רפאל אהרון בן שמעון, שהיה צאצא של יעקב אבן צור, כן, ורפאל אהרון אבן צור, הוא אמר, אני רוצה שהבן שלי ילווה אותך, אדוני רפאל אהרון בן שמעון, בנו של דוד בן שמעון, שייסד את הדת המערביים, אותו מקום שהייתם כאן בהתחלת הכנס, הרי זה הוא שמע שיסד את כל העניין של הקשר אל העיר העתיקה, אל ירושלים, לא ניכנס לזה, אבל איך שלא יהיה, היה שם שיטפון, אותו רפאל אהרון בן שמעון רצה ללכת לבית המדרש של רבי רפאל משה אלבז, שידידינו מאיר נזרי כתב על פיוטיו, הם עלו למעלה, וכתוצאה מזה שעלו במעלה העיר, הם ניצלו מהשיטפון, ואז הם ניצלו ומתארים בהרחבה. בקיצור, מה שקורה זה שהחליט רפאל אהרון בן שמעון, הוא החליט מה אני עושה, אני מחליט, או הבן שלו שלמה בעצם, זה שניצל, אנחנו הולכים להדפיס את מה שהיה שם מונח משך שנים בעליית הגג, והיה למסוס אש, כמו שהוא אומר, זה אכל כבר אש, התחיל לאכול, בקיצור הולכים להדפיס את זה. הלכו להדפיס את זה, ואז איך מדפיסים? בקיצור, מה עושה הקדוש ברוך הוא? אותו רפאל אהרון בן שמעון מתמנה לרב ראשי במצרים, ובקיצור, יש לו את האפשרויות, הוא גם ייסד איזו חברה דומה למקיצי נרדמים, זה דובב שפתי ישנים, ובקיצור, הוא מקבל את המלאכה על עצמו, ומדפיסים את הספר, אני לא רוצה להיכנס כאן לכל הדברים, וההגעות, יש הגעות והכל, שולחים מפה לשם, וגם רפאל אהרון בן שמעון בעצמו מגיע, איך שלא יהיה, קורה כאן שעל ידי זה יצרה מהדורה ב-1893, יוצאת מהדורה, תפרישנו ג' ויש לנו מודפס. עכשיו מהמודפס הזה זה בלי ניקוד, בלי ביאורים, בלי כלום, בלי עימוד גרפי, בלי שום דבר. עכשיו מה עושים עם זה? אז
ההמשך היה שאני לפני איזה, לפני איזה 30 שנה התחלתי לעסוק בנושא הזה, ולהאדיר אותו, יצא מזה קובץ של 50 פיוטים, ועכשיו מונח אצלי קובץ שלם של 400 פיוטים מועדרים. עכשיו, מה צריך לעשות, מה עם השאלות, ומה אנחנו צריכים לעשות? תראו, יש כאן שאלה של מה אני עושה עם הטקסט. איזה טקסט אני בוחר? כי יש כתבי יד נוספים שאני מוצא בהם את אותם פיוטים. אז מה אני, איך אני צריך להכריע? עכשיו תראו עוד פעם, בלשון המקצועי היה מונח אוטוגרף משך שנים, אוטוגרף, זאת אומרת בכתב ידו קובץ, בכתב ידו של אבן צור, ממש ישירות שלו, אלא שאנחנו לא, אין את זה בידינו היום, יש לנו את מה שנתפס הישר משם. כל כתב יד אחר שאני מקבל הוא בחזקת בעייתי. כלומר, יש סיכוי ששם נפלו יותר טעויות, כי זה עבר לא רק ישירות, אלא אולי מישהו עשה שם, מתערב שם, אני לא יודע. לכן צריך לבחור, זו הייתה הנחת היסוד שלי והיא קיימת. אבל זה לא ב-100%. כלומר, אני צריך לבדוק קודם כל. קודם כל אני יודע, אני שואל את עצמי מאיפה אני יודע שכל הכתובות הם שלו, שלא מישהו זר הוסיף. לא רק בגלל צורת כתב היד, אלא הוא מדבר תמיד בלשון גוף ראשון. אז ברור שאם הוא מספר על מחלתו, לא יכול מישהו אחר לכתוב למעלה את הכתובות, מה שכותבים מעל הפיוטים, לרגל איזה הזדמנות זה הראה. ועוד דברים אחרים. יש כאן כמובן את צורת הכתב, כמו שאמרתי, וברור, אבל יש לפעמים דברים שאנחנו צריכים לראות גם אולי אלטרנטיבות. מתי? מה קורה אם יש לי כתב יד אחר שהוא אני יודע שהוא גם כן משנתם שנת 1700, או ממש אני יודע שעדיין בעודו בחייו. יש לפעמים עם הדברים האלה גם בעיות. גם אם החלטתי שאני רוצה שהאוטוגרף הנתפס הוא שיהיה הדבר ש... שאני אסתמך עליו, אני תמיד צריך לבדוק גם אם אין איזשהו כתב יד אחר שיש בו משהו. וכאן אני צריך להגיד, זה מתחלק. בכתב יד אוקספורד 1188 יש כמה פיוטים, לא ראיתי שם. אבל בכתב יד ניו יורק 3105 יש לי שם צרור שלם, חלק ממש של הדיוואן שהוא כתב, או אותו, ממש אותו הרכב, ויש שם דברים לפעמים שמביאים אותי למחשבות. אתן לכם דוגמה. יש פיוט שפותח במילים, יש ההוא פדיון אל עם דל אביון, שם מופיע טור כזה. צור גדור פרצי ושלח בן פרצי ואל תוך ארצי חיש יקבוץ כל המוני. הנוסח הזה יקבוץ הוא בסדר, כי הבן פרצי יקבוץ אותם. אבל יש בכתב יד 3105 בבית המדרש לרבנים באמריקה, הוא אומר צור גדור פרצי ושלח בן פרצי ואל תוך ארצי חיש קבוץ כל המוני. מה קורה כאן? המילה גדור והמילה קבוץ יש בהם איזה שיווי משקל מסוים. הייתי אומר כאן, לא שאני אומר שאני מעדיף את זה, אבל אני חושב שחשוב מאוד להביא את חילופי הנוסחאות, גם כאשר יש לי ישירות, כשאני מדפיס ישירות מתוך אוטוגרף. אז זה חשוב מאוד. עוד סיבה, כן, אני כבר אומר לסיים, עוד סיבה שחשובה מאוד כאן, היא העניין שיש לי כאן, את מה שחשוב לי כאן, נגיד שיש לי כתבים או כתבי יד שאחר פטירת האיש. או אני רוצה לומר, יש לי קבצים נתפסים. יש לי את שיר ידידות, את רוני ושמחי, ויש לי את העיר השחר. ואני רואה הבדלים. אני רואה פתאום שיש שם הבדלים. אני לא מביא את זה כרגע כראיה לאישוש הטקסט האורגינלי, אלא אני מביא את זה למטרה אחרת, להראות כיצד מתגלגל הטקסט, כיצד הוא נמסר, כיצד הוא הובן, אולי קצת כמו שאומר גם כן בהרבה מחקרים שלו יוסף שטרית מביא את הדברים האלה, שעל ידי איזה הבנות לשוניות אחרות בא משהו, השתנה משהו. כלומר, זה נותן לי כאן גם איזושהי ראייה נוספת להתעמקות בדברים.
אז הייתי אומר כאן כך, כדי שאנחנו נאמר את הדברים בצורה מתונצטת כמה שאפשר כאן, והייתי רוצה לומר, אני לקחתי את ההחלטה שנראתה לי כסבירה ביותר. אני לא הולך תמיד לפי הכלל שאנחנו יודעים, הטקסט הקשה הוא המועדף. כי לא תמיד זה טוב. יש לפעמים, אני חושב הרבה פעמים שאנחנו צריכים לומר, יש טקסטים בשיווי משקל מסוים. יש שיווי משקל. אין כאן כלל ברזל שאפשר ללכת לפיו בצורה עיוורת בכל דבר. אלא צריך כל דבר לבדוק מועדף. למה זה בא? וכשאני מודק למה זה בא ואיך זה בא, אז אני יכול להחליט מה לעשות. וזה מה שקרה אצלי, אני רק מביא את כל הנוסחאות, ואני אומר שהקורא יחליט בעצמו כל פעם מחדש מה הוא רוצה לקבל, או איך הוא רוצה לראות את הטקסט, מה המעלות, מה הוא רואה בדברים, כיצד הוא מסתכל בדברים, כמה שיותר לתת ולהציג לפניו את האלטרנטיבות השונות. תודה. תודה רבה. מאחר שפרופסור בר תקווה והמונית מחכה למטה, מה זה?